אחד הפלאים הגדולים של ירושלים, המעלה שלה. ובבסיס צריך לדעת שירושלים היא סוג של אבן השתייה. דהיינו, אבן התשתית שהעולם בנוי עליה. ואני זוכר בתור ילד, תפסתי את זה בצורה פלסטית, כאילו יש איזה אבן יסוד של בניין, אבל זה ממש לא כך. זה מאוד עמוק ומאוד עצום, אבל לא במובן הפלסטי. פירוש, יש בתשתית הנשמות של בני האדם, יש נקודת השקה. זאת אומרת, כל נשמות האדם בעולם הם כמו עץ. ויש לעץ הזה שורש, נקודת שורש, נקודת יסוד. וזה המקום שזה נקרא בית המקדש, הר הבית, אבן השתייה. במה זה מתבטא? והעובדה שכל נגיעה שם היא מרעידה את כל האנושות. כל נגיעה במקום הקדוש הזה היא כל כך משמעותית, שהיא מקרינה על הכל. וזה הדבר שכל אחד יכול לראות. אין דבר יותר ניכר בתולדות האנושות מיום היווסדה ועד היום הזה, כמו הנקודה הזאת, שאתה רואה שכל נגיעה בירושלים היא מניעה את אמות הסיפים. על הנוצרים לא צריך להרחיב, כל מסעי הצלב היו לכבוש את ירושלים. כן, בהגדרה יותר מדויקת, להקים את ההיכל, כן, כל הטמפלרים, טמפל זה היכל, להקים את ההיכל. כן, זה היה חלום של אוגוסטה ויקטוריה, קיסרית של אוסטריה, אשתו של הקיסר אוסטריה, אחת הנשים המשפיעות ביותר בעולם של פעם, והיא הובילה מהלכים כאלה, מסעי הצלב גם היו כאלה. הם הבינו שזה יסוד ההוויה, ירושלים. המוסלמים לא צריכים להרחיב, אתה אפשר לראות היום. כן? כל המאבק בעיניהם הוא המאבק על ירושלים. אינתיפאדת אל-אקצה, זה המאבק. זה הדגל שלהם, זה הסמל שלהם. אני שמעתי לא פעם מוסלמים מאוד כבדים שאומרים, מכה זה הדבר האמיתי, פה זה הדבר האמיתי. שם זה תחליף להמונים. זה האמירה שלהם. אנחנו על יהדות לא צריכים להכביר מילים, זה פשוט שזה מרכז. ובאמת, זה נוגע בלב כל האנושות, אתה יכול לראות את זה גם היום. היום הנגיעה היא נגיעה שלילית, אבל לעתיד הנגיעה היא נגיעה חיובית. כן? ולכן לעתיד, כל הנביאים מדברים על כך שנהרו אליו כל הגויים. כשאתה נמצא במקום הזה, אתה באמת מקרין על כולם. תראה לכולם ערכים, צדק, אמת, שלום, אמונה, דעה את השם, וכן על זה הדרך. לכן הכיבוש של ירושלים בשנת תשכ"ז הוא כל כך משמעותי. שחרור יותר נכון. למרות שעדיין אין בית מקדש, וההתקרבות היא מאוד משמעותית, יש לה גם השפעות רוחניות משמעותיות. שתי דוגמאות אני יכול לתת לכם, אחד זה לגבי עם ישראל. כל המושג של תשובה שיש היום, שאומרים שיש בערך מיליון בעלי תשובה בישראל, זה ממש באופן חד מתחיל בששת הימים. לפני כן לא היה מושג כזה בכלל, לא היה דיבור כזה. אני זוכר, לא היה ישיבה כזאת, לא כלום. לא היה מושג שנקרא בעלי תשובה. אולי אתה מוצא את זה בספרים, אבל לא בחיים. מששת הימים זה הפך להיות טרנד, שלא עוצר 50 שנה. כן? אתה רואה שזה נגע, זה היה ניכר, באותו רגע זה היה הכי ניכר, זה נגע בנשמה. נגע בנשמה של יהודים בעולם. אני פגשתי כמה אנשים שסיפרו לי איך זה נגע להם בנשמה, אחד מהם שרנסקי, שסיפר סיפור מדהים. ואני בחיים לא ידעתי שום דבר על יהדות, הייתי סטודנט למתמטיקה במוסקווה, כלום לא יודע. נגע לי בנשמה. ומזה בסוף נהיה, היום שבוע של סוכנות, אז היה סבא לממשלה, מהמקום הזה, יש לי עוד, אני מכיר כמה אנשים שזה מה שעשה להם,
פעם בנט סיפר לי, נפתלי בנט סיפר לי, שההורים שלו היו מאוד רחוקים מיהדות, בקצה השמאלי של הסקאלה של היהודים בארצות הברית. ששת הימים עשתה להם את זה, הם עלו לארץ. וזה לא היחידים, המון אנשים. פגשתי פעם את סבא קליינמן, אמר לי, הייתי שחקן בייסבול. שחרור ופלא מזל לי את זה. הייתי הכי מנותק שבעולם מיהדות. אבל אני זוכר את עצמי, כילד, איך שחרור ופלא למקלט, אני לא מבין כלום. ילד קטן, בן 10 רעי. פתאום, כל הנשמה מוארת באיזה אור כזה גדול, אתה אומר, מה קרה? לא הבנתי מה קרה לי, כן? ודאי כשאני מסתכל על זה ממרחק, זה היה מה שהיה פלא. זה הכוח של ירושלים לגוע בנשמה. הדבר השני של ירושלים זה לגוע בנשמת העולם. העולם עבר תהליך מהפכני בשנת תשכ"ז. אני תמיד מזכיר את זה, כי זה ממש דבר פלאי. באותה שנה מתחילים שיחות לפירוק הנשק הגרעיני, שמסתיימות 23 שנים אחר כך בתשנ"א, משהו כזה, ומתפרקים בהם 80% מנשק הגרעיני בעולמי. כל אחד מבין שזה פירוק נשק גרעיני עולמי, זה תהליך מהפכני באנושות. האנושות שינתה כיוון. במקום להשקיע מיליארדים בפיתוח פצצות מימן וגרעין, כן? מיליארדים, טריליונים, כן? אלפי, עשרות אלפי עובדים, ומערך שלם, ולוגיסטיקה, וכסף, ומחשבות, וצוללות אטומיות, ומה לא? אני זוכר טוב את השנים שהיה לפני כן, כשכל הספרי המדע הבניוני היו בנושא אחד. מה אם תפרוץ מלחמה גרעינית, איך היה העולם? מי יפרוץ? כל מיני תרחישים, תרחישי אסון עולמי, שזה יקרה. ופתאום העולם שינה, האנושות שינתה, ההנהגה שינתה, העולם שינה כיוון. וזה מתחיל בשנת שחרור ירושלים. זו דוגמה להבין את הסיפור. יש איזה משהו עוד, מאוד, מאוד פנימי ומאוד מעניין על שחרור ופלאים, הגאון מבין לכותב, שעשה מחמם עומד בשערי ירושלים ולא נותן להיכנס. כאילו, כל הקליפות האלה עומדים בשער ופלאים, ורק השער התקבצו 60 ריבו, אז אפשר להכניע את כוחו של עשה מחמם. המקור לזה, אני לא יודע, אבל יש כזה טבעי, יש מדרש, מדרש רבה כתוב על מעמד הר סיני, והאבן גדולה על פי הבאר, כן? ונאספו שם כל העדרים וגלו את האבן על פי הבאר, אומר שם מדרש, מני רבי יוחנן, האבן גדולה על פי הבאר זה יצר הרע. הוא כאילו חוסם את הבאר של המים החיים, כן? ונאספו שם כל העדרים וגלו את האבן על פי הבאר, זה 60 ריבוע של עם ישראל שמתאספים במעמד הר סיני, עצם המעמד שנמשם מסדק את האבן, כן? והבאר מתחילה לשקוט את כל האדרים. ויש שם במדרש הרבה פירושים על סמך התבנית החשיבה הזאת, כן? אז כנראה שזה אותו סיפור. יש אבן גדולה על פי הבאר, וצריך 60 ריבו של אנשים שיגיעו, והאבן תושם על פי הבאר. אם הן מפורסמות שבשנת תשכ"ז היו 60 ריבו מבין 20 שנה ומעלה. זה היה התאריך, זה היה הזמן. כמו שהגאון מווילנה אומר, עצם הזה, זה מסלק את הכוח עשית רעך. בפועל, גם כולנו יודעים, כיבוש ירושלים, בכלל כיבוש יהודה ושומרון לא היה מבצע מסובך. כאילו, השורש למעלה נכחד, השורש למטה קורה מאליו. כל כיבוש יהודה ושומרון היה סוג של הליכה, כן? יש הרבה סיפורים. לא יודע אם אתם מכירים את הסיפורים, אבל על חברון מספרים שירייה אחת הייתה בחברון. הסיפור היה שהרב גורן נסע לחברון. חשב שכבר כבשו אותה, אבל באמת לא כבשו אותה. אבל הוא חשב שכבר כבשו אותה, צריך להגיע למעט המכפלה, אז הוא נסע. אז הערבים ראו, נכנס ג'יפ של צהל לחברון, כולם הרימו דגל לבן, כן? וירייה אחת הייתה שם משהו, לפתוח את השער של המערה, כן? את המנעול. ככה הסיפור מספר. מין משהו מוזר כזה, אתה אומר, רגע, למה זה לא קורה היום? כן, בתוך ימיים לכבוש את כל יהודה ושומרון, זה היה הסיפור. אבל זה למה? כיוון שאתה אומר שזה כמו, כיבוש ירושלים הוא כמו מעמד הר סיני. למה כמו מעמד הר סיני?
כי זה פתיחת המעיינות. כתוב, כי מציונת את התורה ודבר השם מירושלים. אבל מה הנקודה של כי מציונת את התורה? כאילו, מה חסר היה במעמד הר סיני? אז הפשט הוא, שהיה מעמד הר סיני ראשון, נקרא, לוחות ראשונים, מורכבים במשהו, כן? בגדול, מעמד שהיה בו הרבה, היה בו הרבה כפייתיות, הר כגיגית, שעם ישראל מפחד למות במעמד הזה, שמשה נחלש מהרעיון שהם מפחדים למות, כאילו, מה אתה מפחד? קלה ביום חופתה, מפחדת שהבעל יהרוג אותה, והיא אומרת לה, רב, תעביר לי את הטבעת ולא ישירות, לא רוצה לקבל ישירות את הטבעת מהחתן, שהוא לא יהרוג אותי בטעות. אז מה את מחתן בכלל? וזה החשות שלך, וזה הסיפור. דבר איתה אמנו ולשמע, אבל דבר אמנו אלוהים פלמות. תש כוחו. זה המעמד הר סיני הבעייתי. מצד אחד פלאי, כל העולם כולו עומד, כן, שור לא גאה, ציפור לא צייצה, כל ההוויה נוגעים בשורשה, כן? זאת שני, עם ישראל לא קולט את הגודל. קולט, לא קולט. קולט בכפייה, לא קולט מבפנים. תוצאה, עגל. לעתיד לבוא, זה... המשפט המפתח בשיר השירים, זה... השבעתי אתכם ואתכם, תאירו את האותרות האהבת שתחפץ. הפעם, רק באהבה. עד שתרצו. ורש"י אומר, כל שיר השירים מהו? הכמיהה לחזרת מעמד הר סיני. יש רש"י פה על שיר השירים, כדאי לקרוא אותו. רש"י על שיר השירים אומר את המשפט הזה, וזה משפט מפתח. כלומר, מה זה שיר השירים? שיר השירים זה בדיוק הנקודה הזאת של הציפייה למעמד הר סיני באהבה. ולכן ההשבעה הבסיסית היא, לא, מי השיש? ההשבעה הבסיסית היא, השבעתי עד שתחפץ. בלי תחפץ, לא רוצים. ולכן שיר השירים נגמר בלא תחפץ, כן? אז ברך דודי, את מלך הצביר על... עוד לא... עוד, יש קצת רצון, כן? אחרי שהוא בא, אם לא רוצה לפתור, לקום, אחר כך היא כן קמה, כבר מאוחר, אנחנו מכירים, דודי חמה קבעה, מוכר. אבל בגדול, אין שם תחפץ לגמרי, יש שם תחפץ ולא תחפץ. הוא מחפש אותה, היא מחפשת אותו, אף פעם לא מסונכרנים. כן, יש כמיהה ויש פחד ויש אולי עייפות ועצלות. הן ולאו משומשים בערבוביה. זה מאוד משמעותי, השיר השירים הזה. למה? כי שאלת לכם שאלה ששאלתי את עצמי אי פעם, שאלה אולי הכי בסיסית שבעולם. שיר השירים מתאר חיבור או ניתוק? ניתוק לגמרי. אין פגישה מעד עוד הרעיה. יש כמיהה ואין פגישה. נכון? אז מי היה אמור לחבר אותו? ירמיהו נביא החורבן? או שלמה שבנה בית מקדש. אנחנו כולנו רגילים של שלמה, שיר השם, נכון? שיר שלמה. אבל לכאורה מי שהיה אמור לכתוב אותו? ירמיהו. לא? אתה מתאר ניתוק. יש לזה אגב ביטוי מאוד מעניין לניתוק הזה. במספר האותיות המתחילות באות וו, פעם דיברנו על זה, שבתורה, כמדומני 60% מהפסוקים מתחילים באות וו, יש מספר מדויק יותר, כן? 60% מתחילים באות וו. בנביאים 50 ומשהו, וכתובים פחות. מגילת רות כמעט כולה מתחילה באות וו, חוץ משש פסוקים כמדומני. 6 או 8, לא זוכר בדיוק. שיר השירים כולו לא מתחיל באות וו, חוץ מפסוק אחד. איזה? וו, מתחיל באות וו, וחיכך כהן הטוב, הולך לדודי למשרים, דורס שתי שנים, זה הפסוק היחידי שמתחיל באות וו, וזה נדיר, כי כל התורה, בתורה זה 60% מהפסוקים, אפילו טיפה יותר מ-60%. איך זה? הדבר הזה, איך זה הדבר הזה קורה? זה לא הנושא עכשיו.
שיר השירים מסמל ניתוק, אז למה שלמה כותב אותו? היה צריך לכתוב אותו לכאורה ירמיהו. שאלה, לא? כואב לכם הבטן? אתם מרגישים את השאלה? נציק לכם? מאוד. מאוד. ברורה השאלה? אם שיר השירים מסמל ניתוק, אז למה אומרים אותו, למה אמר אותו שלמה המלך? הרי הוא זה שעשה את השיא החיבור לכאורה, נכון? בנה בית מקדש. והתשובה היא מאוד פשוטה. שלמה היה בדיוק המתואר בשיר השירים. כן? חצי חיבור, חצי ניתוק. הרי כולנו מכירים את הגמרא שאומרת שמתי נפסקה הכפייה? ימי מרדכי ואסתר, נכון? עד ימי מרדכי ואסתר, עדיין הרכגיגית, נכון? רק ימי מרדכי ואסתר, אתה אומר, קיימו וקיבלו ברצון. עד אז, כפייה. ותימם, ימי שלמה המלך, זה? כפייה. כל מה שאתם אומרים, שמחה בימי שלמה המלך, זה סוג של כפייה. זה לא אמיתי. זה כן אמיתי, זה לא פנימי. יש לזה הרבה ביטויים. אבל אחד שאני פעם אמרתי לכם את זה. אם אנחנו סופרים את המקומות שבהם כתוב שמחה גדולה בתנ"ך, אז אני מקווה ממני, יש 9 סך הכל. פעמיים זה על המלאכת שלמה המלך. עוד פעם יש על דוד שמתנדב כסף וזהב לבית המקדש, אבל בחנוכת המקדש אין שמחה גדולה. הביטוי שמחה גדולה לא מופיע בחנוכת המקדש. שמחה, כן. שמחה גדולה לא. ודאי לא שמחה גדולה מאוד כמו שמופיע אצל נחמיה. פעם אחת בכל התנ"ך, אצל נחמיה, שמחה גדולה מאוד. שם זה היה. אצל שלמה זה לא היה. זה למדך שהייתה שמחה, אבל לא שמחה גדולה, ולא שמחה גדולה מאוד. והם יודעים לשמוח שמחה גדולה כשהם רוצים. רק כתוב שכשחנך שלמה בית המקדש, באותו יום הוא התחתן עם בת פרעה. כן? ובאותו יום בא גבריאל, נעץ כנה בים, שעליו נבנתה רומי, שזה חורבן בית שני, כן? כך גדול של רומי, כולם מבינים בדיוק מה המשמעות של האמירה הזאת. שהשמחה שהייתה אצל בת שלמה, הייתה, אצל בת פרעה, הייתה יותר גדולה מהשמחה של חנוכת המקדש. ובבוקר, כשהוא צריך לקום לקורבן תמיד, אז היא סוגרת לו את החלונות. כן? שלא יקום. היא מתחרה בבית המקדש. היא מנסה להוציא אותה מבית המקדש שלמה. ומה זה לוקח אותה? יכול להיות שבעיניו זה אולי יעשי. בת פרעה, אנחנו מכירים את בת פרעה שהוציאה את משה מן היאור. יודעים, משה שלמה זה אותם אותיות, כן? משה, ממשינהי, שלמה, ממשינהי, וגם למד. כן? יש משהו מחבר ביניהם. בת פרעה שם הוציאה את משה משתה אותו. פה בת פרעה מפילה אותו. כי יש פה משהו לא שלם. אצל דוד זה שלם, שמחה גדולה. אצלו לא כל כך. וזה לא פלא איך ירובעם בנבט קולט את זה ומושך אותם לעבודה זרה. בימינו ננסה לשווק עבודה זרה. קח $1,000,000,000, לך לכל המדינה, תשווק. כמה אנשים ישתחוו לך לפסל? $1,000,000,000 קמפיין. בעולם. זה יהיה מגוחך, נכון? למה זה מגוחך? כי אנחנו הפנמנו כבר את המציאות שזה הבל וריק. העולם מפנים את העובדה, זה הבל וריק. היום העולם לא יכול לקבל את זה. וגם עובדי עבודה זרה, ברובם הגדול זה מעשה אבותיהם בידיהם. כאילו בעולם כבר,
יצא הטעם שלה. זה כבר פסה. אבל בימי שלמה המלך זה לא היה ככה. לא היה ככה. כתוב במחי זקיהו, אחרי הדלת והמזוזה שם צחרונך. מוכר הפירוש, הוא אומר שחזקיהו נעץ קנה, נעץ חרב בית המדרש, ובית אנשים באו, אבל באו לבית המדרש, וידעו בקיאים הלכות תומה וטהרה, אבל זה חרב, החרב הנעוצה, בטח בית מדרש. לכן אין שירה בימיו. אגב, יש שם שירה, שאפילו שמחה גדולה יש שם, בהתחלה כשהם עושים את חג הפסח, כן? יש. יותר טוב מאשר מה שהיה בימי שלמה. אבל זה חרב, חרב נעוצה. חרב נעוצה, והתוצאה בעצם, הסוג של הגגית. כל התפילה של שיר השירים של שלמה המלך, כששלמה המלך מבין שבונים פה בית מקדש, אבל הוא בנוי על יסוד בעייתי. לכן שלמה המלך כבר מכין בבית המקדש מתמונות הכלכלות להחביא שם את הארון בשעה שיחרב את המקדש. ידע שלמה שיחרב את המקדש, ידע. ידע שהוא בנה אותו ויש בו קצת חסרון. מה היה חסרון? זה לא אומר, לא מהלב, לא, לא, לא חפצים. אין חפץ גדול, אז הוא כבר מכין את המקום שבו עתידים להחביא את ה... את ארון הברית בשעה שיהיה לפני החורבן, וזה מה שיושיהו עושה. מחביא שם את ארון הברית. ולכן שלמה המלך, הוא זה שכותב את השיר הנקודה הזה, שמה השיר הנקודה? חיבור מאהבה. חיבור מרצון. חיבור משמחה. חיבור בלי כפייה כלל. מעמד הר סיני, נקי. לשם אנחנו פוסעים. זה תהליך של שחרור ראשוני. אגב, תדעו, דבר מאוד מעניין. קראתי פעם מאמר מרתק. אתם יודעים, למה לא נכבשה ירופלם בשנת תשח? הרי יש שם סיפור מזעזע. כשנכנסו היהודים לירושלים, לכיבוש ירושלים, לעיר העתיקה, כן? אז כל ערביי ירושלים ברחו, כל ערביי עיר העתיקה ברחו, כן? והגיעו כמעט עד לירדן. וצהל, דיינו, ההגנה דאז, לא נכנסה לירושלים. אף אחד לא, עד היום לא ברור למה לא נכנסו לירושלים. לא נכנסו לירושלים. לא נכנסו לירושלים. והלגיון הירדני מחזיר את כל הערבים של ירושלים חזרה לירושלים, ומתחיל קרב, והיהודים שהיו באזור שער ציון בורחים. מבחינה צבאית זה היה טיפשי, כל מלחמת תש"ח הייתה מלחמה מצחיקה. ערביי ארץ ישראל ברחו, למעלה מ-60% מהם לא ראו אף של יהודי וברחו. סיפר לי הרב יעל קרים, שהיהודים, הערבים שגרו בין גבעתיים לבין תל אביב, ברחו בלי שום קרב, לא כמו בצפת שברחו אחרי שהיה איזה קרב קצת. בלי שום קרב הם ברחו. לא ראו, האדמה הכי יקרה במזרח התיכון, אני חושב, כן? אין יותר אדמה, יש לך מתאדמה יותר יקרה בין גבעתיים לבין תל אביב, צפה, כל רמת אביב, כל הזה, זה שם. ישבו שם ערבים וברחו! וכלום. אז למה זה לא קרה בירושלים? התשובה זה קרה בירושלים. רק אנחנו לא רצינו את ירושלים. זה תשח. לא רצינו. מה הסיבות? יש הייתי הרבה מחקרים מסבירים למה ההנהגה הציונית דאז לא רצתה את ירושלים. אבל היה איזשהו רצון, אז חצי היה, כן? יש שתי ימים. כבר היה יותר רצון. היה יותר תחפץ, אבל לא היה תחפץ לגבי הר הבית. התוצאה הייתה בהתאם.
וההתמודדות, המדרגה הבאה שאנחנו צריכים להגיע אליה, זה שתחפץ לגבי הר הבית, קודש הקודשים, שנבין את התפקיד הבינלאומי שלנו. שנבין, שנרגיש את האחריות, את השייכות, את המקום להאיר לעולם, מהמקום שהוא תשתית ההוויה. תשתית הנשמות כולם, כל הנשמות חצובות משם. ממילא כל נגיעה שלך שם נוגעת בכל הנשמות שבעולם. זה אבן השתייה, זה הר המוריה. זה הבית הגדול והקדוש. זה המציאות שלו. זהו, אחי וראי, קצת דיברנו על ירושלים, קצת להבין מה קורה שם, קצת להבין את העוצמות הרוחניות שיש בירושלים, ואיזה משמעות רוחנית יש לעובדה שביום הזה לפני 51 שנה בערך, 51 או 2, היא שוחררה, אלוקים נתן לנו אותה. אז אם אתם רוצים להקים איזשהו עמותה במהלך חייכם, תקראו לה איך שתחפץ. שתחפץ עניינה לעורר את החפץ, את הרצון, כן, למעמד הר סיני, אבל הפעם כולו תוכו רצוף אהבה. זה עניין המקדש, תוכו רצוף אהבה. תוכו רצוף שמחה, תוכו רצוף רצון, אנשים באים אליו, בלי שום זכר, אונס וכפייה כלל. הכל מלא שמחה, כמו שכולם יודעים, זה המאפיין המרכזי של בית המקדש, כן? שכולו מלא שמחה. יש דרגות קדושה במקדש, נכון? יש קודש, קודש קודשים, נכון? חצר, חל, הר. ככל שאתה יותר מתקרב, אתה יותר שמח. בדוק. תעשו פעם, תראו את זה. אחי, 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 שמחה. איפה זה? קודש הקודשים. איך כתוב את זה? לא היו ימים טובים לישראל. כתוב באב יום הכיפורים. יום הכיפורים. כי אתה נכנס למקום הכי שמח בגלובוס, ביקום. המקום הכי שמח ביקום איפה הוא? שם. אין מקום יותר שמח, יותר השורת שכנה ממנו. אתה יורד, פחות מדרגות, אבל עדיין. יהי רצון שיבנה בית המקדש במהרה בימינו אמן. איך יום כיפור בא אחרי ששת הימים? אגב, לא הרבה שנים, שש שנים אחר כך. זה תפשין כפזיין, זה תפשין למדלית. שש וחצי שנים אחר כך. השאלה אם אנחנו משייכים את יום כיפור, את ששת הימים לעצמנו, אנחנו משייכים אותו לקדוש ברוך הוא. כשהיא קרתה, התרחשה, שייכנו את זה לקדוש ברוך הוא. דתיים, חילונים, הבנו שזה ממנו. במהלך השנים שייכנו את זה לעצמנו, כוחי ועוצם ידי. כן? אז המקום הזה חטף מוכה. לא ההצלה של עם ישראל. עם ישראל ניצל, ההצלה שהייתה לעם ישראל ביום כיפור יותר מששת הימים. יותר פלאית, יותר ניסית, יותר מדהימה. כן? מה שחטף מכה ביום כיפור זה הגאווה. זה המחשבה שכוחי ועוצם ידי, ומי אני, ואין שני לי, וכו'. ועד היום זה אנחנו שם. להבין מי פעל, מי עשה, מי ניצח, זה לא פשוט בכלל. כן? כי בטבע, אני עוד זוכר את הימים של עד ששת הימים, שהיו מודעות גדולות בירושלים. לא ללכת למצעד של צה"ל, כי כל המצעד של צה"ל זה כוחי ועוצם ידי. כל העיד החרדית זה היה מודעות. אגב, צריך לדעת שמלחמת ששת הימים הייתה מיד אחרי המצעד.
מספרים סיפורים שהמצעד היה מן הסוג של תירוץ להביא נשק כבד לירושלים, שעל פי ההסכם, שבידת נשק היה אסור להביא אותו. הם הביאו אותו בעקבות המצעד. אבל זה היה הוויכוח. זה כוחות, כי יש מי שאומר, כוכבות סימדי, אנחנו ניצחנו, אנחנו. ויש מי שאומר, רק השם יתברך, אז חבל להתגייס. ויש מי שאומר, כי התגייסות זה הכפיר. ויש מי שאומר, לא, ההתגייסות זה שהשם פועל דרכנו. וזה מה שהיה בששת הימים. אלוקים פעל דרכנו. זה היה... השם עליכם תחיו. יהיה רצון שתזכו לראות את האהבה שתחפץ.